הכנה לשינה. הרבש, מאמר 26, 1986. דרך קרובה ודרך רחוקה. אמר אבי ומורי זצ"ל שהמקום שהבורא מגולה נקרא שכינה, שהבורא נקרא שוכן. אבל מתי הוא נקרא שוכן? במקום שיש מי שמשיג את השוכן. אז הוא אמר שאין שוכן ושכינה שני דברים, אלא דבר אחד. היינו, שוכן נקרא אור בלי כלי, ושכינה היא המקום שמתגלה הבורא. נמצא, מה יש במקום שהבורא מתגלה? רק הבורא, ולא דבר אחר. אלא כנ"ל אור וכלי, היינו שיש כלי המשיג את האור, ולפי זה יוצא מהו המקום אשר בחר השם לשכן שמו שם. הוא כמו שאנו לומדים שאנו צריכים לתקן את הכלי קבלה שלנו, שיהיה בעל מנת להשפיע נחת רוח להבורא. וזהו עניין של השתוות הצורה. אז במקום הזה מתגלה השם של הקדוש ברוך הוא.